עכשיו, אוקיי. אז אני מעדיף לעשות אותה ולהשתמש בשירים שלה. הבנת את זה, מר נועם פתחי? כן. הפינה יאללה. בחסות אלי מוהר, בוא נגיד בוקר טוב לדודי פטיבר מבערים. טוב, שזכרת לי. בוקר טוב. מה שלומך? אני חזקתם משבוע שעבר, מספשייל אלי מוהר. חייב כן. להגיד לך משהו בנושא של אלי מוהר, אלי מוהר בחיים לא היה מנצל את המעמד שלו. לעלות לא למירון, ובמקרה שלו לא יודע מה להיכנס לסינמטק. יש לי כבוד ענק לאלי מוהר, אוקיי, אבל זה לא אלי. זה לא אותו, זה לא אותו מה שנקרא... סקייל. סקייל. כן, דודי. טוב, אז הפעם, האמת בהצעת מילה שלכם, ערכנו על משהו שקשור ל-One It Wonders. אומנים של להיט אחד, להיט אחד שבאמת הפך לקלאסיקה, ולא משנה מה הם יעשו, יהיו מיליון שירים יזוהו, תמיד יהיו מזוהים רק עם השיר הזה. בעברית אנחנו מדברים, נכון? בעברית, כמובן. יאללה, שפיות זמנית, שים ראשון. שמע, דודי, שמע, דודי. כן, שפיות זמנית. דודי, חייב להגיד לך, קודם כל, אתה עולה, אתה עולה ברמה, בפינה, מבחינת השקעה, חשיבה. כן, בהתחלה זה היה שירים עם אותיות, אוקיי? שיש מילים בפנים. זה שירים עם בס, גיטרה בס, ועכשיו זה כבר עם חשיבה. האמת שאם אני אהיה כן, לא משקיע, אני רק שולח בוואטסאפ איזה רשימה של שירים. לא, לא, אבל זה עולה, זה עולה, זה יפה. יאללה, בוא נתחיל עם השיר הראשון, להקות או אמנים של שיר אחד. חרמון, אני רוצה לקחת אתכם ל-1968. איזה שיר. תעבור, לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן. מי זה הבחור? דרי כלבי? דודי. מוצי אביב, חברים. מוצי. בלהיט של יובב קאץ ואפי נצר, מלכות החרמון. שיר השנה במצד השנתי של 1968. טוב, אפי נצר זה לא One It Wonder. כן, הוא 1000 It Wonder. אפי כן, אפי. אבל מוצי לא השיג עוד משהו, מוץ מוץ? איך אתה יכול להשיג עוד דברים עם שם? זה שיר בשם אני מרגיש כמו אריה, אבל זה לא באמת, אולי כחב לכמה זמן במצד, אבל זה לא להיט. כן, כי להלחין ספר ילדים... זה לא בדיוק מתכון. והוא אבא של דינדין אביב. חבל שהתחרת לך. זה אבא של דינדין אביב, אז הוא לא, אז הוא כן, הוא היה כוכב גדול. זה משפחה של שמות רגילים. הם השתתפו בפסטיבגלים. מוצי ודינדין. אוקיי, טוב, בוא נמשיך. כן, יוסי ארי. רגע, רגע, רגע. וואי, איזה שיר. איזה שיר. אוקיי. עלינו. זה שיר, תקשיב, זה אחרי שיר כזה, אני באמת פורש. זה הפך את המדינה, האמת. הפך את המדינה, אני זוכר את זה. רק אני חייב לציין שהשיר הזה מתוך פרויקט בשם סולו ראשון, שיזם המפיק סולו יורמן, שנפטר ממש ביום שבת, אז בואו נחלוק. נכונו לברכה. והשיר הבא, גם מ-79-80, מיכאל פטישי, השיר המזמר, שעל דמותו בו עשר רבי. וואי, וואי, תקשיב. מאמי, מאמי, די. רגע, אתה לא נולדת עוד אז. מה, זה מאחורי הסורגים, מה קרה? לא, זה לא מאחורי הסורגים. לא היה את זה מאחורי הסורגים? לא, זה היה, אני חושב שזה היה... מאחורי הסורגים היה תליעד. לא, אני חושב שהוא היה בכלא, הבחור הזה לדעתי ישב... אני אסביר לכם, הבחור הזה היה אסיר, הוא ישב עלוני. כן, כן, כן. והיום הוא עוד מופיע, אגב, הוא מחוץ לכלא, והוא למעשה לקח שיר משנת 77 של נועם קניאל, ילד הפל, בואי גלי, בואי גלילי, בשם מלכה של בית הספר, הוא לקח את הלחן, והקליט אותו וכתב שהוא כתב את זה, ואז היה משפט וצביעה, וזה... ואז הוא ישב בכלא על זכויות יוצרים גם. לא, זה היה המשפט הראשון על מוזיקה, על גנבת זכויות יוצרים אגב. זה שיר אדיר. לא, השיר הזה, מאמי מאמי, זה שיר... אני זוכר, אני בוידוי הזה, אני זוכר בלטה שעמדתי עליה מתחת לבית ובכיתי מהשיר הזה. אני, כילד. בגיל 32. חמש, לא יודע. מתי יצא השיר הזה? ב-1979. בבקשה. אבל ב-80 ארלון צדוק פרסם את זה בעוד להיט. 1979, הייתי בחמש. רגע, זהו, בגלל זה חיברתי את זה ל... רגע, בגלל זה חיברתי את זה למאחורי הסורגים. היה איזה משהו עם ארלון... אני לא מצא את זה, אבל במאחורי הסורגים תני לי יד של בוא עשר רבי. איזה שיר. בוא עשר רבי כאילו היה על הדמות. אז אני הייתי בן חמש, כשהשיר הזה יצא, והנה, זה בדיוק חמש. אבל תקשיב, זה הזיה שאתה אומר לי שהאיש ישב על אונס, והוא שר שיר כמו מאמי מאמי די. לא, אבל קוראים לאלבום שלו מחוץ מאחורי החומה, משהו כזה. מה, יש לנו עוד משהו? יש עוד משהו, נכון? יאללה, בוא נעבור. בואו נעבור לשאול צירלין. רגע, בוא נשמע את זה קודם, בוא נשמע. שיר ענק. ענק. עד מחר. אני יודעת שזה לא יפה ובטח מאוחר לך, אבל אני נורא רוצה סופר. היית ענק, 1990. כן, הגרוניך שפחות תפס. נכון? מה הסרט של האיש הזה? הוא היה קומיקאי או זמר או מה הוא רוצה? לא, הוא היה זמר, הוא עד היום זמר, הוא מופיע ומסכן, הוא לא בקו הבריאות. הוא אפילו הופיע בסדרה מחוברים, הוא היה בן זוגה של אשתו לשעבר של דן שילון. נכון, נכון, נכון. ועכשיו השרוף,
השרוף היה באמת... לא, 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 אני לא מוכן שאתה תהפוך את השרוף לזמר של שיר אחד. היה לו דיסק מאסטרפיס, כל שיר יציאה. איזה שיר. יאללה, זה יהיה שיר סיום, דודי. אבל הוא לא שיר של זמר של שיר אחד. מה, הוא לא היה ארטיפוס של דודו פרי, אבל אם אתה אומר השרוף, השיר שעולה לך לראש, זה אבל לכן שקר יופי, לא היה... יו, ראיתם את הדמות החדשה של דודו פרי? כן, מאוד אוהב את תומי ארט, יו. אחלה זמר, בובי... רזיליו משהו, רזילו. כן, תינוק עולה, משהו כזה. זה לא משהו, זה מתאמץ. יו, אבל לכן ושקר היופי, אתה יודע מה חזק בשיר הזה? זה שיר שיכול לצאת גם אתמול, ואתה תגיד בון הגדול. לא, זה... שיר שעמד במבחן הזמן. כל הדיסק של השרוף היה מאסטרפיס, אתה יודע. אגב, אתה יודע, כל המילים והלחנים, אלי מוהר. ברור, ברור, זה ברור. הוא כתב לו... הוא לא שרוף, כי הוא היה לבן כזה, הוא לא יצא לשמש. כן. טוב, דודי, אחלה יציאה. יש שם עוד משהו? יש אופציה לדרך השלום, אבל זה עדיין עוד לא בגלל. לא, פרסי. איך אתה תעליב את פאר טסי עכשיו? לא יפה, לא נכון. לא נכון. אני לא אשכח את הכתבה עם פאר טסי. שהכתבת, כן, הכתבת אמרה לו, אתה זמר של שיר אחד, של דרך השלום. אמר לה, מה? בואי נשאל פה את הילדים. איזה ילד פה לא מכיר את מוזג לך וויסקי. זה היה השם של השיר, היה משהו כזה. כן, זה שיר. איזה ילד פה לא מכיר את מוזג לך וויסקי. רגע, אבל אני רוצה לסיים, אני רוצה לסיים את התוכנית עם השיר ההוא, הישן. שפיות זמנית? לא, אל תבטרי עלינו. היי, מיסטר ארי? מיסטר ארי. טוב, בסדר. באתי מהר, זה שלא היה פה את שפיות זמנית זה ביזיון. וגם לא היה את תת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 
מוזרה כזאת. דודי פטימר, יא תותח, תודה רבה לך. תודה, אחרי יום, ביי ביי. נסיים עם זה?